רק כקוריוז, בארצות הברית הקימו שתי נשים סיימותה לחולות דיסאוטונומיה, ומה שאמרת הזכיר לי, לא סיפרתי את זה דרך אגב. אותו דבר, היא הייתה סטודנטית ב-UCSF, יהודיה, רזה, דופק מהיר, את עושה סמים, אבל אני לא, אבל את כן, אין און אין און. לא יכול להיות יהודיה נוירוטית רזה שלא עושה סמים. אבל זה לא, ואחרי שנתיים של באמת המעברים מזה, אז זה לא רק בארץ קורה, לשם הגיע. אז אני רוצה שבאמת תכירו, ואני מאוד שמח, כי זה מסוג הדברים שהמשקל של ספורט תרפיסטים, פיזיותרפיסטים, משקמי מערכת קרדיו-וסקולרית, יכולה לעשות אימפקט פנומנלי בחיים של, של אנשים ונשים צעירים. אז ממש אל תקלו ראש במה שיש ביכולות שלכם. כשאני שמעתי פעם ראשונה את שרון צוק, הבנתי כמה אני לא מבין כלום, כלום, בתחום הזה שנקרא שיקום פיזיקלי, בתחום הזה של הבנת פיזיולוגיה של מאמץ, של תרגילים, של איך זה נבנה, כמה שכל יש מאחורי זה. אז אני אומר למעיין, ספורט זה הרבה יותר מזה, ולכן היום העיון הזה מתקיים. אני רוצה שקצת נכיר את, את הבקרה של לחץ דם, של דבר כזה בנאלי של לקום, לעמוד, ללכת לשירותים. מאחורי זה יש גוף מאוד מאוד חכם שדואג שזה יקרה בלי שום בעיה. קודם כל, לחץ דם ברור שזה הלחץ שנוצר על דופנות כלי הדם מהנוזל שבתוך הצנרת. כאשר יש פעימה, הלחץ עולה, וזה הלחץ הדם הסיסטולי, ושהוא בין לבין זה בעצם לחץ הדם הדיאסטולי. ואם אנחנו נזכר בפיזיולוגיה, אז בעצם כמה שהברז מפמפם וכמה שהצינור, המתח של הפנים שלו, אם הצינור נוקשה או צינור רך, אתם מכירים מה זה, למלא בלון מים, אם הוא גומי רך או גומי נוקשה. כל זה מגדיר את לחץ הדם. הלחץ הדם חשוב כדי שבסוף כל האיברים יקבלו את, את הדם, שזה מגיע כבר לרמה של הנימים. המדידה, דרך אגב, יש פעם, היו בשביל לדעת איך מודדים לחץ דם, היו דוקרים את האורך ורואים לאיזה גובה זה מגיע. תודה לאל, זה נגמר בערך במלחמות הצלב. ככה פעם אז מדדו בתקופה ההיא. היום זה כמובן לא פולשני, על אורך הזרוע, משתמשים בקולות, ואם נראה את הסכמה הזאת, אז בעצם אנחנו נבין איך, מה העיקרון של המדידה של לחץ דם. ברגע שמנפחים את הזרוע מאוד, אז אין זרימת דם. ברגע שמתחילים לשחרר, הזרימה כבר לא עוברת דרך צינור פתוח, אלא דרך צינור שיש בו איזה אזור צר. אז היא יוצר מערבולת. המערבולת הזאת יוצרת קולות. ועם הסטטוסקופ או עם חיישן אחר, שומעים מתי הקולות האלה מתחילים, וכשהצינור כבר פתוח לגמרי, והזרימה החלקה, אז לא שומעים, אז זה הדיאסטולי. זה בעצם מה שעומד מאחורי הקולות. היום כל המכשירים האוטומטיים בעצם מודדים את הרטט הזה שיוצר על הדופן, ובעצם המכשירים האוטומטיים לא צריכים איזשהו מיקרופון או משהו כדי לתת לנו את הלחץ דם. יש שתי מערכות עיקריות ששולטות בלחץ הדם באופן קבוע. יש את המערכת של הכליה. יש חיישנים, יש בכל כליה בערך 1.5 מיליון מסננים קטנים. הדם מגיע למסננים, כל הג'אנק יוצא, כל הדם הנקי חוזר, והחיישנים האלה מרגישים את הלחץ שמגיע אל, אל הכליה הזאת. ובאופן קבוע, אם למשל מישהו לא שתה מספיק, מדמם חלילה, הם מרגישים את זה ושולחים חומר שנקרא רנין, שהופך לאנגיוטנסין, שבעצם מקבץ את כלי הדם, וגם אומר לבלוטה שמעל הכליה להפריש חומר שנקרא אלדוסטרון, שאוגר מלח בנוזלים. אני מתעכב על זה, כי זה חשוב אחר כך בטיפול. ככה זה נראה באופן סכמטי, זה המסננות, כמו שאמרתי, 1.25 מיליון למען האמת, בכל כליה. פה דרך המסננת יוצא מה שצריך לצאת, וחוזר מה שצריך לחזור, ופה החיישנים האלה
שזה שומר על לחץ דם באופן קבוע. אבל זו לא המערכת היחידה ששומרת על לחץ דם. יש לנו מערכת הרבה יותר עדינה שבודקת את לחץ דם בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה למעשה. וזה נמצא מאז שאנחנו הולכים על 2 ולא על 4, בעיקר באזור של אורכי הצוואר, במקום שאורך הצוואר מתפצל ל-2, יש שם התרחבות, ברגע וזה אלסטי, ברגע שהלחץ עולה, אז יש לחץ, אז זה פשוט פיזית, יש שם מין תעלות של נטרן שנפתחות, וזה משדר למוח, דרך אגב, במהירות של 100 מטר לשנייה. לחניה וחזרה בשנייה. אומר למוח, לחץ הדם כרגע עלה או ירד, הכל לפי המתח על ה... ולכן צריך שהעורקים שלנו יהיו אלסטיים, ואז המוח מגיב בהתאם. לחץ הדם עלה, הוא מרגיע את המערכת העצבים האוטומטית, מוריד את הדופק, מוריד את המתח על כלי הדם. לחץ הדם יורד, עושה בדיוק הפוך. מקבץ את כלי הדם, מאיץ את הדופק ומחזק את התכווצות הלב. זה מנגנון, כמו שאמרנו, מהיר. מהיר. בכל שנייה ושנייה הוא מרגיש ומגיב, מרגיש ומגיב. זה בעצם מה שאחר כך קורה. ברגע שהחיישנים מגיעים לגזע המוח, הם אומרים ללב, אומרים לכלי הדם, להגיב בהתאם. אני שוב מתעכב על זה, כי נידרש על זה בהמשך כדי להבין את התופעות שאנשים כמו מעיין חווים. מערכת העצבים האוטונומית, אני חושב שהשם הנכון היא מערכת העצבים אוטומטית. היא לא אוטונומית, היא לא עושה מה שהיא רוצה, אבל היא פועלת בצורה אוטומטית בלי מודעות שלכם. יש לה שני חלקים עיקריים. המערכת הסימפתטית והפרסימפתטית, והמתווכים שלהם זה כמו אדרנלין או נורדרנלין, ותכף נדבר על זה טיפה יותר. הצהוב זה מערכת הסימפתטית. הכחול, בעיקר דרך העצב העשירי, זה מערכת הפרסימפתטית. מה ההבדל העיקרי בין המערכות? פרסימפתטית, ככה קל לזכור, להתרבות ולאכול. להתרבות ולאכול. חשובה. בלי אוכל ובלי להתרבות, שום מין לא מקיים את עצמו. שום בעל חיים, שום אדם. המערכת הסימפתטית היא מגיבה לאיום. היא מגיבה לאיום בצורות הרגילות, freeze, fright, flight, זה התגובה הכי קלאסית, התגובות הכי קלאסיות לאיום קיומי. אבל זה, אם הייתם צריכים להנדס את גוף האדם, אם הייתם צריכים להנדס את גוף האדם, אריה עכשיו בא לטרוף אותי, אני צריך לברוח. מה הייתם עושים לכלי אדם בידיים, בשרירים? מרחיבים אותם. אדרנלין? כולם חושבים כבץ, לא, הוא מרחיב. מה הייתם עושים ללב באותו רגע, לקצב הלב? וגם את כוח ההתכווצות. אריה רודף אחריי, צריך. לפעמים התגובה, דרך אגב, הנושא של פריז זה שהתגובה מוגזמת, לא הולמת. מכירים את זה שלפעמים בעל חיים על הכביש, המכונית מתקרבת אליו, והוא לא מצליח לזוז. לפעמים עם התגובה, כמו כל דבר, במידה הנכונה, מייצרת תגובה נכונה. בואו ועכשיו נצלול אל הנושא של תסמונת דופק המועט בעמידה. קודם כל נדבר קצת על ההגדרה, על התסמינים המוכרים, למה זה קורה, מה אנחנו יודעים, איך אנחנו מאבחנים נכון, מה עומד מאחורי זה, וחשוב לדעת מה עומד מאחורי זה, כי לזה, לפי זה נכתיב את הטיפול. והכי חשוב, נדבר על הטיפול. הטיפול הלא תרופתי, הטיפול התרופתי, וגם הטיפול המרכזי שמחזיר שליטה למוח על הגוף. המוח שולט בגוף. תראו מה קרה למרי אנטואנט, ניסו להפריד. לא הצליח. אז גם המוח חשוב. וכל אחד שכמוכם שעבד עם אנשים יודע כמה חשוב הפן הזה, אבל לדבר על זה.
ההגדרה היא מאוד שרירותית. ההגדרה היא מאוד שרירותית. בהגדרה של תסמונת, זה לא איזה משהו שאני יודע מה הגן, או מה החלבון, או מה אני רואה בדם, זה תסמונת, זה הצטברות של סימנים, שאני צריך שיהיו איזה כמה קריטריונים כדי להגיד, זהו, זה התסמונת. אז קודם כל, הדופק עולה מעל 30 פעימות לדקה בין שכיבה לעמידה, למרות שזה לא קורה רק בין שכיבה לעמידה, אבל כדי שאני אוכל להשוות בין מי שסובל או סובלת מהתסמונת אליכם, אני מקווה שלא, זה פרמטר שהוא מבדיל באופן מאוד חד וברור בין אלה שסובלים מהתסמונת לאלו שלא. יש פרמטר נוסף שהדופק עולה מעל 130, אז גם אם התחלתם, לא עלה מעל 30, אבל עלה מעל 130, זה כבר מגדיר את התסמונת. אסור שתהיה ירידת לחץ דם, כי אחרת זה תגובה נורמלית. אם לחץ דם יורד, הגוף מנסה לפצות. זה חלק חשוב מההגדרה. לא חד פעמי. לא לקראת הבחינה שהדופק של כולם 140, אלא זה משהו שהוא קורה פעם אחר פעם, זה מעיד על איזשהו בעיה קבועה ולא חד פעמית. לא רוצים טריגר, לא רודף אחרינו אריה, אין בחינה כמו שאמרתי. אין איזה טריגר ברור ש... מה הם מתארים? אז קודם כל, בגלל שהסיטואציה קשורה בקושי בבקרת לחץ דם לרקמות, בעיקר למוח, אז הרבה מהתופעות קשורות במוח שלנו. טרום אילפון או אילפון, סחרחורת, חולשה, חיוורון. למה חיוורון? כמו שאמרנו, אדרנלין. אני לא צריך דם עכשיו לאור, אני צריך את הדם שיעזור לי לברוח מהאריה. אז גם לא צריך לא את הדם לא במערכת העיכול ולא באור. חיוורים, בחילות. סתם לעמוד בתור במכולת, קשה. סתם אי סבילות לעמידה. לצאת החוצה לסביבה חמה, קשה. ובאמת, יש קוריוזים עצובים, אבל הם כל כך אבסורדים שזה גם... מישהו שסבל ממישהי, שסבלה מהתסמונת, לא יכולה להיות בחום, לא יכולה לעמוד. הגיעה לרס"ר. שם אותה בשין גימל, בערבה. אחרי שפעם בשבוע אמבולנס מהערבה לסורוקה, מהערבה לסורוקה, מהערבה לסורוקה, בכסף הזה כבר אפשר לקנות עוד 3 מטוסים לצהל, נפל לה סימון. אבל זה משהו שמאפיין. ארוחות כבדות, קשות. כבי ראש, הזעה, דופק מועץ שמרגישים אותו, בחילות, הזעת יתר, brain fog, כל אלה, מתארים את האנשים בתחילת הדרך, עוד לפני כמובן שמתחילים לטפל. עכשיו, זה לא כל הזמן אותו דבר. יש ימים טובים יותר ויש ימים טובים פחות. מה יש ברקע שאנחנו רואים אצל האנשים עם התסמונת? אחד הדברים הנפוצים זה גמישות יתר. תכף שנדבר על הפתופיזיולוגיה, תבינו למה זה לא מפתיע. אנשים או שיש להם תסמונות מובחנות של גמישות יתר, כמו תסמונת שנקראת ארלר דנלוס. אין לכם מעביר מרקול דרון? אין לכם? נהדר. זה שהיא תמיד בתיק. ככה אני יכולה להתקרב למי שנרדם. ולראות מה האדרנלין עושה לו. וואו, זה עובד. הלך עליכם. אז כמו שאמרנו, יש תסמונות מאובחנות, המפורסמת שבהן נקראת ארלר דנלוס. לפעמים זה קל, ואומרים, זה יופי, רקדנית, לא יודע מו. עושה שפגטים, עושה התעמלות, יכולה להיות לוליינית בקרקס. אבל הרבה מהם, דרך אגב, שמגיעים לגיל 40-50, משלמים את המחיר של כל הפריקות החוזרות וכל ה... בטח יצא לכם פעם לאמן איזה מישהו שלא יודע שיש לו את התסמונת, ואופס, הכתף זזה. יצא לך? הרבה מהם יש להם רקע אוטואימוני. שזה מילה כללית שהרבה פעמים מוצאים את הקשר שלה, מוצאים קשר עקיף, אם זה אחרי מחלה ויראלית כמו מחלת הנשיקה או משהו דומה, זיהומים ויראליים, או שיש להם מחלה אוטואימונית ידועה, כמו מחלת מעי דלקתית או מחלה אחרת ידועה. היום אנחנו רואים את זה יותר ויותר,
במחלימי קורונה שלא החלימו לגמרי. מה שנקרא long covid. אז צפוי גל שכבר רואים אותו בעקבות המיליונים בארץ שסבלו מקורונה. יש הרבה פעמים שיש להם, פשוט המערכת שלהם בנויה להגיב בעוצמה יתרה ולא מידתית לכל סטרס. אפשר לראות את זה סתם כשעושים בודקים דופק ולחץ דם מול משחק מחשב, במבחן מאמץ. יש כאלה שהתגובה שלהם הרבה מעבר למה שהגירוי מצריך. והרבה פעמים זה ברקע או שילוב של הדברים. או לא יודעים למה, לא יכולים לשים את האצבע, ולכן כמו שאמרתי זאת תסמונת ולא מחלה מוגדרת. איך אנחנו מאבחנים בצורה מסודרת, עושים מערכה אוטונומית, מודדים לחץ דם ודופק באופן רציף באיזשהו מכשיר שעושה את זה באופן רציף, מנטרים את תפוקת הלב, את קיבוץ כלי הדם, יש פרמטרים המודינמיים שאני יכול לראות אותם על המכשיר באופן רציף, מבקש מהנבדק או מהנבדקת נשימות עמוקות, תכף נראה מה זה אומר לנו, עושים מבחן ולסלבה שזה להעלות את הלחץ בשרירי הבטן, עושים הטייה של השולחן באנגלית, זה נקרא מבחן טילט. מי יודע מה התרגום של המילה טילט? הטייה. מישהו במשרד הבריאות חמד לצון ואמר טילט נשמע כמו טלטול. ואנשים מקבלים מכתב הביתה, הנך מוזמן למבחן טלטול. עוד פעם השבת בעקבותיי. זה מרגיש נורא כמו כשמבלבלים אותך. אנחנו עושים את זה בעדינות. אבל מתאים את השולחן ל-70 מעלות ולא מטלטלים אף אחד. מחברים, נותנים לנבדק או לנבדקת לנוח, שיהיה לנו ככה מדדי בסיס. עושים את הטסטים בשכיבה, תכף תראו איזה, ואז מתאים את השולחן ל-70 מעלות, ורואים איך לחץ הדם, איך הדופק, ומה קורה לזרימת הדם בשינוי התנוחה האלה. אז קודם כל, אם כל אחד ואחד מכם יעשו נשימות עמוקות, הדופק ישתנה. הדופק ישתנה במנעד של אם הבסיס 60-70, אז זה יכול להיות פתאום בין 55 ל-80, וזה נורמלי. רק ישבתם ונשמתם עמוק. למה? כי זה בעצם גירוי לווגוס, אותו עצב, כמו שאמרנו, עצב העשירי, שהוא המסלול המרכזי של המערכת הפרסימפתטית. אז אם המערכת הפרסימפתטית עובדת כמו שצריך, בנשימות עמוקות, יהיה לנו הדופק שיזוז פתאום ירד ופתאום יעלה, ואז אני יודע שלפחות המערכת הזאת היא תקינה. איש לאחר משחק כדורסל, בא אלינו להערכה, התעלף. מה אנחנו רואים פה? זה, העליות והירידות האלה, זה הלחץ דם, הסיסטולי, דיאסטולי, כמו שאמרתי, זה מודד את זה בכל פעימה ופעימה, אז ככה זה נראה. והקו הוורוד זה הדופק. ותראו, בזמן נשימות עמוקות, הדופק עולה בין 60 ל-80. קצת פחות מ-60, קצת יותר מ-80. וזה נורמלי, וזה תקין. אפשר להשתעשע עם כל מיני מכשירים שעושים בדיקה, דרך אגב, בקרוב, פעם זה היה משהו באמת סופיסטיקייטד, היום כל אחד שני שיש לו איזה שעון כזה פיזיולוגי, חלק מהשעונים מוסיפים את הפיצ'ר הזה שנקרא heart rate variability. זה בעצם עושה איזושהי אנליזה מתמטית לשינוי הזה בדופק, ונותן איזה מספרים. וככה זה נראה בבסיס, וככה זה נראה בנשימות עמוקות, וזה נקרא high frequency, סתם פנסי להגיד מה שלשים יד על הדופק אומר לכם, המערכת הפרסימפתטית עובדת. אצל רוב רובם של האנשים אין בעיה של המערכת הפרסימפתטית. כמו שאמרנו, מאוד חשוב לנו הדבר הזה, ולכן התעכבתי עליו, של הברו רפלקס, החיישנים שנמצאים בצוואר. יש פה חיישנים שמרגישים את הלחץ דם ומיד נותנים הוראות איך להגיב לזה. מה קורה כשאתם הולכים לשירותים אחרי שבוע שהייתם במילואים, בלי עין רע, או לדע? מה קורה, בואו נעשה את התרגיל הזה ביחד, מה קורה אם אני עכשיו מעלה את הלחץ בבטן? מה קורה להחזר הוורידי ללב?
יורד. למה? כי אם פה הלחץ עכשיו במקום 3-4 מילימטר, סנטימטר מים, עכשיו הוא פתאום 50, איך יעלו, איך אדם יעלה? הלחץ השלילי בבית החזה, בנשימות, הוא אחד הדברים שעוזרים לאדם לעבור כנגד כוח המשיכה. אוקיי, אז עשינו ככה, אדם, פחות דם מגיע ללב, פחות דם יוצא מהלב, מה קורה ללחץ דם? יורד. מי הראשונים להרגיש את זה? הברוצפטורים. אומרים למוח, לחץ דם ירד. אנחנו מקווים שהמוח עובד מספיק טוב כדי שזה לא יקרה, אבל נכון שלפעמים נצחקו את זה. ובואו תראו מה קורה. אומרים לעשות את הלחץ, לחץ הדם ירד, החיישנים אומרים למוח, לחץ הדם ירד, מה הגוף עושה? מפעיל את מערכת העצבים הסימפתטית, מכווץ את כלי הדם, ומעלה את הדופק. ואז, כדי שלא תהיה סחרחורת, לחץ דם אפילו מתחיל לעלות. אני אומר לנבדק או לנבדק, תשחרר, הדם חוזר, מוצא כלי דם מקובצים. מה יקרה ללחץ הדם, שעכשיו זורם רגיל, אבל כלי הדם מקובצים? אם אתם זוכרים שאמרנו, לחץ הדם נקבע על ידי תפוקת הלב, שעכשיו חזרה להיות תקינה, והמתח על כלי הדם, שעכשיו הם גבוהים. אז יש לנו עלייה קלה בלחץ הדם. זה אומר שיש מערכת, הטסט הפשוט הזה, רק כי יש לי את היכולת למדוד את הדופק ואת הלחץ דם באופן רציף. הטסט הפשוט הזה אומר האם המערכת הסימפתטית תקינה. כשזה לא תקין זה הרבה יותר מורכב. אבל כשזה תקין, אני מדליק את האור, רואה, לוחץ על המתג, רואה יש אור, ברור לי שכל החוטים עובדים. אם לא עובד, אז אני כבר בבעיה. האם בכפתור, האם במנורה, האם בדרך, האם בתחנת הממסר, זה כבר הרבה יותר מסובך. מה קורה באמת שזה, אם יש למישהו בעיה במערכת הזאת, אז כל עוד יש לחץ, הלחץ דם ירד. אין חיישנים ואין מי שיגיב. ואם אני לא אגיד, אני בזה כבר נבדקת פה לעצור, הם יתעלפו. וכשאני אומר לשחרר, שימו לב, אין את האוברשוט. הלחץ דם לאט לאט חוזר למה שהיה קודם. למה? כי הכלי דם לא מקובצים. אז אם אתם זוכרים את הנוסחה, מה מייצר לחץ דם, זה לא מפתיע אתכם. אני רוצה לוודא שזה הכל ברור. שאלות על החלק הזה. מה לא ברור? ואני אשמח לחזור, כי זה חשוב לנו להבין את ההמשך. מה אור, הכל ברור? אסור להכיר את המרצה. ברור. זה ציור שאני מצייר לכל המטופלים שלי. צייר גדול אני לא, אבל אמרתי, אשתמש בו. מה קורה שהיום בבוקר קמתם ועמדתם בשירותים לצחצח שיניים, במקלחת לצחצח שיניים? מה קורה? כוח המשיכה אמרנו. דם יורד לברידי הרגליים, אוקיי? לא בסלבה. דם יורד לברידי הרגליים. פחות דם מגיע ללב, אותו סיפור. החיישנים אומרים למוח, חסרים לנו 300 מיליליטר של דם. זה לא מעט. וזה קורה בשנייה, רק נעמדתם. מיד המוח אומר, כלי הדם תתקבצו, לב תעבוד קצת יותר קשה, ובינתיים הטונוס של השרירים, אתם צריכים להבין שהיכולת, זה עובד, אני מקווה. בראשון אף פעם לא כותב, בואו ננסה. הורידים ברגליים, יש בהם מסתמים כאלה לאורך כל הדרך. עכשיו, תנועה, כמו שאתם יודעים, היא לא רק תנועה שמפעילה מפרק לעשות איזושהי תנועה, סתם לעמוד יוצר טונוס, השרירים עובדים קצת. והעבודה הזאת של השרירים מסביב, סתם העבודה הרגילה, בעצם דואגת שדם יעלה למעלה, הוא לא יכול לרדת למטה כי יש את השסתומים האלה, וברגע שאתם עומדים, מפזמים ומצחצחים שיניים, בינתיים השרירים עוזרים לדם לחזור למעלה, וכל אחד ואחד מכם שהיום עמד בבוקר וצחצח שיניים, אולי לכמה שניות לחץ הדם ירד בטיפונת, הדופק עלה בחמש פעימות לכמה שניות,
המערכת הזאת מיד סדרה את הכל, שדבר בנאלי כמו לעמוד ולצחצח שיניים, בכלל לא קורה מאחורי הפליי, לכן אני אומר זה נכון לקרוא לה אוטומטית ולא אוטונומית. כי הכל קרה אוטומטית כדי לאפשר לכם להמשיך את החיים. אם אני מסתכל על כל הפרמטרים שדיברנו עליהם, אנחנו נעבור על זה ביחד ותראו שזה גרף פחות נורא ממה שזה נראה. סתם לימדים, או מתאים את השולחן ל-70 מעלות. טעם יורד לרגליים. הגוף מקבל את כלי הדם. אז תראו, זה נקרא vascular resistance, התנגודת של כלי הדם עולה. אם אני מסתכל על הדופק, עלה קצת, אבל שום דבר מיוחד, נשאר רגיל. האדרנלין עלה, הנור אדרנלין עלה, בצורה זהה, ולכן המערכת הפעילה את עצמה, הדבר הבנאלי, כמו שאמרנו, הטייה של השולחן עובר בשלום. מה קורה עם אלה שאין להם מערכת עצבים סימפתטית? אין להם. שם, אתם רואים, התנגודת שעלתה יפה לא עולה בכלל, לחץ הדם יורד ויורד, החומרים המתווכים העצביים שאמרנו, אדרנלין ונור אדרנלין, לא יותר מדי משתנים, ובן אדם, אם לא נפסיק, הוא יצנח ויפול. מה קורה אצל האנשים? תסמונת הדופק המואץ בעמידה. מה קורה מאחורי הקלעים של אותה עליית דופק מוגזמת? אם אני מסתכל, התנגודת הפריפרית ירדה. מה זה מזכיר לכם? מה דיברנו קודם לגבי אריה? יש פה כנראה יותר מדי אדרנלין. כי במקום שכלי הדם יתכווצו, הם מתרחבים. אוקיי? מה שעוד קורה זה שהדופק עולה מאוד. ומה שעוד קורה, וזה שימו לב שזה תמונת מראה של הכיווץ של כלי הדם, זה שהאדרנלין עולה הרבה יותר מהנור אדרנלין. אז יש פה תגובה מוגזמת. יש פה תגובה מוגזמת שעושה הפוך ממה שאנחנו רוצים. במקום שכלי הדם יתכווצו, הם מתרחבים. במקום שהאדרנלין ונור אדרנלין יעלו, אבל במידה שווה, ברגע שאתם נעמדתם וצחצחתם שיניים, אם הייתי בודק לכם כמה אדרנלין עלה וכמה נור אדרנלין עלה, בערך פי 2, אבל בצורה מקבילה. ולכן אין את אותה הרחבה של כלי הדם, אוקיי? ואז יכולים פתאום לאבד הכרה, פתאום לחץ הדם יורד. אם נחזור לאותו כדורסלן, שימו לב מה קרה שהטלנו את השולחן, מפתיע לכם שלא טלטלנו אותו, אם הייתי מטלטל אותו לא הייתי עומד פה היום, היה בריון. שימו לב מה קורה, הרחבת כלי דם, הדופק יורד, סליחה, לחץ הדם יורד, יורד ויורד, עד שאפילו לחץ הדם לא מאפשר ללב לקצב את עצמו, ואז יש הפסקה בקצב לב, לחץ הדם יורד, מאבדים הכרה, לפעמים גם מפרקסים, אבל הבעיה היא לא במוח, הבעיה היא בלב, והבעיה היא לא בקצב הלב, לא בקוצב, אלא בלחץ הדם שפתאום ירד, ולחץ הדם פתאום ירד, כי כלי הדם התרחבו במקום להתכווץ. אם אני אתן לו, אשים לו קוצב, קוצב לב, זה יעזור או לא יעזור? מה אתם אומרים? למה לא? תראו מה זה, אין לו דופק בכלל, אפס. כי זה קרה אחרי ירידת לחץ הדם. והייתה תקופה באמת, שנות ה-70 פחות או יותר, שאנשים כאלה קיבלו קוצב, והם המשיכו להתעלף. כי אם לחץ הדם יורד ל-40, לא יעזור שיש לי קצב 80. אם כלי הדם כולם רחבים ולא מגיע דם לרקמת המוח, כדי שבן אדם יתעלף כמה מזרימת הדם למוח, מהזילוח למוח צריך לרדת? 50% בערך. המוח מנסה לשמור על עצמו בכוח. אבל אם יש ירידה של חצי וכמה דם מגיע למוח, גמרנו מתעלפים. אבל הקוצב לא יעזור לנו פה. כי אם לחץ הדם ירד מ-120 ל-40, לא יעזור הקוצב. אולי קצת יקל, אולי קצת ידחה, אבל לא ישנה את מהלך הדברים. אם אנחנו חוזרים לנושא של אדרנלין ונור אדרנלין, זה נושא מאוד מאוד חשוב להבנה. אם תסתכלו, זה אדרנלין וזה נור אדרנלין. מתאים את השולחן ושימו לב שהאדרנלין עלה הרבה יותר
מהאדרנלין, מהנורדרנלין. כמו שאמרתי, אצלכם גם זה וגם זה יעלה פי שתיים. אצל אלה שסובלים מפוץ, יש בעיה בהתאמה. יש בעיה בהתאמה. עד שקורה במאבדים הכרה. דרך אגב, אובדן ההכרה הוא רפלקס. הוא רפלקס. סוג של דופק 140, לחץ דם נשמר 110, והפער הזה יוצר לפעמים רפלקס של הורדת לחץ דם ואז הורדת דופק. אבל לא מעניין אותי שאני אומר לאנשים באים למבחן התאייה, אין לי שום עניין שהם יאבדו הכרה. לא, אני יודע מה קורה שהם מאבדים הכרה. אני רוצה לדעת מה קורה קודם, כדי לראות מה המנגנון ואיך לטפל בו. זה מה שאמרנו, החוסר התאמה בין האדרנלין לנורדרנלין, ואז יש את העילפון. דבר נוסף, גם הקולטנים יותר רגישים לאדרנלין. אם אני אקח חולה או חולה של פוץ, ואזריק להם טיפונת אדרנלין, ואת אותה טיפונת אזריק לכם, אצלכם יעלה הדופק, אצל כולם יעלה הדופק. אתם גם תרגישו שזה נורא, אבל הדופק יעלה ב-20. אותה כמות תגרום לאנשים עם התסמונת לעלות כפול. מפה אנחנו מתחילים לדבר על גם הרציונל של הטיפול, אוקיי? אם אנחנו אומרים שיש הרחבה פרדוקסלית של כלי הדם, חוסר איזון בין אדרנלין לנורדרנלין, מה הקולטנים של אדרנלין ונורדרנלין בלב ובכלי הדם? קולטני בטא. מכירים את זה? כן. ולכן, עכשיו אם אני שואל אתכם, אתם מנהלי חברת תרופות, מה נראה לכם, יש להם ליין של מוצרים שקולטני בטא סלקטיביים, עובדים רק על הלב, ויש כאלה שעובדים גם על הלב וגם על כלי הדם. מה הייתם מעדיפים לתת למטופלים? בדיוק. והרבה פעמים הטעות שנותנים תרופות שהן סלקטיבית הלב, כדי... להפך. דווקא בגלל אותה הרחבה של כלי הדם ואותה עלייה בדופק, אני רוצה לעבוד על גם פה וגם פה. חוסמי בטא לא סלקטיביים, שעובדים גם על זה וגם על זה. כתבתי פה כלבים רפואיים. למה זה טוב? מי אוהב כלבים? מי לא אוהב כלבים? אלא. אני, זה תנאי לקבלה, אני חושב. מי שלא אוהב כלבים לא אוהב בני אדם. ומי שלא אוהב בני אדם לא יכול להיות ספורט תרפיסט. נכון? ומה יכולים לעזור לנו כלבים רפואיים? הרגעה, שמירה, הגנה. איך הם מגינים? מי אמרה את זה? איך לדעתך הם יכולים להגן על החולי חולות פוץ? כי הם גם מבסקים את הפעים של הדופק וגם שרם החצדה, ומגנים... נכון שהנוכחות שלהם, אבל יש להם עוד איזו תכונה שיכולה אקטרה לעזור. מה הם מרגישים? הם מרגישים... מה קורה כשאתם מתרגשים? מה קורה לדופק עולה, אבל מה עוד קורה באור? יש זיעה. הכלבים מריחים את הקצת שינוי בזיעה. עכשיו, יום אחד אני אלך לכנס בארצות הברית, ספרת את זה, לא? וכנס של מטופלים, ופתאום רואה כולם עם כלבים. אז שאלתי, מה הסיפור פה? אז קודם כל, כמו שאמרת, הנוכחות. עכשיו, מה שבעיקר מרגיע, זה הידיעה שאם פתאום ירגישו לא טוב, יהיה מישהו שייתן התראה. לשתות, לשבת, להרגיע את הסביבה, אל תזמינו אמבולנס וכן הלאה. זה אמצעי פנטסטי לזהות את מה שהראינו קודם, הרבה לפני, את העלייה בעיקר באדרנלין ואת מה שהאדרנלין עושה לגוף. מה הבעיה עם זה? שלאמן כלב לעשות את זה, זה חצי שנה, ו-100,000 או שקל או דולר, אני לא אומר, זה אותו דבר. שם היו כאלה שעשו את זה באופן עצמאי, זה עזר להם ביותר, אבל זה רק ללמד אתכם שהפיזיולוגיה הזאת, אנחנו יכולים לרתום אותה. אני יודע שהשימוש בכלבים רפואיים הולך ומתרחב, זה כמובן לא רק כלבי נחייה, זה ילדים עם פרקוסים, הרבה מצבים שיש איזשהו שלב מקדים, כלבים,
יכולים לזהות את זה. אבל, הלוואי וזה יהיה פשוט, זמין, או עם איזה מנואל, להגיד לבן אדם, תהיה סבלני, אבל בהדרגה תוכל לקחת גור של כלב מתאים, ולהיעזר בזה. אבל שוב, זה אותו דבר. אנחנו נעזרים בתכונה שהיא קשורה בתסמונת, ומשתמשים בה לטיפול. עכשיו, בנוסף, כמו שאמרנו, יש הרחבה פרדוקסלית של כלי הדם. אז חוץ מלתת את חוסמי הבטא שימנעו את זה, אני יכול גם לגרום לכווץ את זה. ויש לנו תרופות שהן לא חוסמות, אלא עושות את הפעולה שעושה נורדרנלין לכלי הדם. התרופה הזאת נקראת גוטרול מדודרין, שבעצם גורמת לכלי הדם להיות מקובצים. אם מראש הלחץ דם יהיה קצת יותר גבוה, יכול להיות שהירידה תעבור בלי שיופיע אותו מעגל שגורם בסוף ליפול או להתעלף, או אתה חייב לשבת, אחרת אתה, כל אדם יורד מהראש, נכון? ככה מרגישים. מה אנחנו יכולים לדבר על הנושא של, זה קורה הרבה בעמידה, אבל לא רק בעמידה. מה שקורה בעמידה, כמו שאמרתי לכם, דם יורד לרגליים. יש מכשיר שנקרא פרומטר, זה מכשיר שבעצם המציאו אותו בשביל למדוד בצקת לימפטית. אבל אפשר להשתמש בו גם לצרכים שלנו. מה למדנו שהשתמשנו בזה? בודקים את הנפח של הגפיים שבן אדם שוכב, מבקשים לעמוד, אחרי חצי דקה, דקה, בודקים את הנפח של הגפיים, ואז אני יודע כמה זמן כרגע, בהתחלה, נאגר בוורידים. דרך אגב, הוורידים המרכזיים, שם רוב האדם נאגר, זה בירכיים ובאגן. לא מתחת לברכיים, בירכיים ובאגן. שם הוורידים הגדולים. אם זמים אמרנו ששלושת רבעי מהדם שלנו בכל רגע נתון נמצא בוורידים, אז שני שליש מזה נמצא במקומות שאמרתי לכם. תכף נראה איך להשתמש בזה לטובתנו, לטובת המטופלים שלנו. אם אני משווה ביניכם לבין אנשים שסובלים מהתסמונת, אז כשאתם עמדתם וצחצחתם שיניים, בשניות הראשונות 300 מיליליטר ירדו, וכמו שאמרנו בעזרת הציור היפה שם, בהדרגה תוך שניות ספורות זה חוזר להיות לתקין. אלה עם התסמונת, הם אוגרים בברידי הירכיים והאגן 50% יותר, 450, 500, אפילו יותר. זאת אומרת שהירידה בלחץ דם, הגירוי, הוא הרבה יותר חזק. אם אתם זוכרים, אמרתי לכם, התגובה גם ככה יותר חזקה. אז אם מראש יש להם גירוי יותר חזק, והתגובה לגירוי גם ככה יותר עוצמתית, אז הדבר הבנאלי זה שלעמוד, מייצר את אותה עלייה חזקה בדופן. אני מספר לכם את המידע הזה, כי אני רוצה שנשתמש בו לטובת הטיפול. זה מאפיין אנשים עם גמישות יתר, לא רע, אבל מאפיין אנשים עם גמישות יתר. וכמו שאמרנו את הבלון, אם הוא רע, בקלות הוא מתמלא במים. אם הוא נוקשה, פחות. הרבה מים לא משחק לטובתנו, לטובת המטופלים שלנו. מה אנחנו נעשה עם העובדה שיש לגירת יתר בורידי הרגליים והאגן? אז קודם כל, לשתות הרבה והרבה מלח. כמו שאמרנו, להתחיל ממקום יותר גבוה, כבר יכול למנוע את המעגל הזה. דבר שני, גרביים אלסטיות. עכשיו, גרביים אלסטיות רפואיות זה עונש. זה עונש כי זה בכלל המציאו את זה לבצקות לימפטיות, זה כואב, זה חם, זה קשה להביא את זה, ואם צריך ללכת שירותים, זה עונש. עכשיו, שימו לב, אמרנו שהמערכת הוורידית אוגרת 75%. אני לא צריך הרבה, לא צריך לחץ חזק. אז מה שאני אומר הרבה פעמים למטופלים, לכו לחנות שקונים בגדי ספורט, בגדי ריקוד, טייץ, פה אני מגלה בדרך כלל בורות גדולה, אבל כנראה שיש חנויות כאלה, וכל מה שתבקשו, מספר 2 יותר קטן. אנחנו לא צריכים הרבה לחץ. המספר 2 יותר קטן, אבל מה? עד המותניים. אם זה לא עד המותניים, אנחנו מפסידים
אזור מאוד משמעותי שאני רוצה לסחוט אותו קצת. אבל לא צריך גרביים אלסטיות רפואיות, ואם כן, אז הן נשארות בארון ואף אחד לא משתמש בהן. סתם, נכון אמרתי, טאץ קוראים לזה? בחדרי כושר רואים כל מיני גומל. חלש, רק מספר שתיים יותר קטן, זה יעשה את העבודה. והדבר האחרון בקשר לנפח הנוזלים, אתם זוכרים שדיברנו על האלדוסטרון, ששומר על לחץ דם באופן קבוע, לא באופן רגעי? פה אני יכול להיעזר בתכונה הזאת. ויש לנו תרופות שעושות בדיוק את אותה פעולה. רק מה? זה לא שווה אם לא שותים מים ומלח, כי זה ככה התרופה עובדת. אז אם אני רואה שממש לחצי דם נמוכים כל הזמן, למרות שתייה, למרות מלח, למרות כל הדברים, אז אנחנו נותנים תרופה שעוזרת לשמור את המלח ואת המים בתוך כלי הדם. לא עוזר לי שזה יוצא בשתן, לא עוזר לי שזה נמצא מסביב לכלי הדם. אז הנושא הזה שכמו שאמרתי הוא מרכזי בלמה התסמונת קורית, אני יכול להשתמש בו לטיפול. בוודאי. הרמת להנחתה. הוא שואל עד כמה חשוב, אם אנחנו נסתכל על הדבר הזה, עד כמה חשוב טונוס, או אמרת גם נפח, נפח וחוזק של השרירים לדבר הזה. התשובה הקצרה, חשוב מאוד. התשובה הארוכה, זה כל היום עיון הזה, כי זה בדיוק מה שאחר כך יהיה לכם בהמשך. עכשיו, כמו שאמרנו, השפעול הסימפתטי הרבה פעמים קורה בתגובה לסטרס, לעומס, לחוסר שינה. יש הרבה שמתארים PTSD, אם זה חיילים אחרי צבא, אם זה חוויות ילדות, הרבה פעמים. למה זה רלוונטי? אם אנחנו אמרנו שבעצם מדובר פה על המערכת הסימפתטית שעובדת על טורים גבוהים, כל מה שמרכזי גורם למערכת הזאת לעבוד בטורים גבוהים, יציף את הסינדרום או יחמיר או יגביר את זה. יש הרבה שזה בהתחלת הטירונות, בתקופות של מבחנים, לא ישנו בגלל המבחנים, ואז פתאום כל התסמינים הולכים ומחריפים. אבל גם את זה אני אומר, אנחנו יכולים לנצל, אם אנחנו מזהים שזה מרכיב שנוכל לטפל בו כדי למתן את התסמונת, ולרגע שכחנו, זה אנשים צעירים שכבר הפסיקו לתפקד. ראיתם את מעיין, זה בכלל לא הסתדר לכם. עשיתם הכחשה, הדחקה. זה לא פשוט. זה לא פשוט שאתה לא יכול ללכת ללימודים, שאתה תקוע בבית, ללכת לשירותים, זה מבצע. עכשיו, זה כשלעצמו בעייתי. לא אשאל אתכם, כדי לא סודיות רפואית, אבל אם מישהו איבד הכרה, זה כשלעצמו חוויה לא פשוטה. פתאום העולם מתפוגג. אף אחד לא אומר לך שהעולם יחזור. פתאום העולם נעלם. פתאום אתה מאבד את ההכרה. זה כשלעצמו חוויה לא פשוטה. זה כשלעצמו חוויה לא פשוטה. ואסור להתעלם מהפן הזה, כי זה משרת אותנו לטיפול. מה עושים? לפעמים צריכים תרופות. יש משהו שפיתחו אותו בארצות הברית, הייתי מאוד ספקן לגביו, עד שלא ראיתי כמה דוגמאות מאוד מאוד מוצלחות. זה נקרא DNRS. זה נראה משהו כמו New Age, אבל ככל שראיתי א' הצלחות וב' נכנסתי לעומק, הבנתי שיש פה משהו שזה מתאים למי שמתאים. זה לא פשוט לעשות את זה. מה עומד מאחורי זה? זה עומד מאחורי זה תרגול עצמי. עומד מאחורי זה, עומדות מאחורי זה שתי עובדות שחייבים להכיר בהן. האחד, המוח פלסטי גם בגיל מבוגר. לא מה שניזוק ניזוק, מה שעובד עובד, ככה נולדנו ועם זה נשאר. זה לא נכון. אפרופו התחום שלכם, הייתה פעם סדרה מאוד חמודה בטלוויזיה שנקראת 84-4. לא ראיתם אותה. לא מבשלים שם שום דבר, לא רוקדים שם, אז למה להסתכל על זה? באמת? אני ראיתי רק את הפרק האחרון. מה היה שם יפה בפרק האחרון? אז הם הראו את ההשוואה בין ההתחלה לבוא. לקחו סתם אנשים בגיל 84, חלקם בגיל 90, ועשו להם כל מיני תרגילים עם ילדים, וכל הקונטקסט, עבוד עם ילדים ותרגילים כאלה וזה, ופתאום
עמד על הבסיס של מה שאתם עושים, ההכרה שדברים יכולים להשתנות. פתאום יכולות שאנשים איבדו, בין אם זה ביציבה, בין אם זה בשיווי משקל, בין אם זה במוטוריקה עדינה, בין אם זה במוטוריקה גסה, כל מיני דברים שהיו לו מוח מורכבים. סתם לבעוד בכדור, זה לא פשוט. הרגל צריכה להעביר את המשקל לפה, הרגל זה התנועה, החוזק התנועה. זה לא, זה קורדינציה לא פשוטה, אבל זה רק מלמד שהמוח פלסטי, גם באנשים מבוגרים, בוודאי בגיל 20. המוח לא זהו. יש תמיד המחשבה שטעם עצב, שמת, אי אפשר להחליף אותו. זה נכון, אבל פיצוי ובניית מסלולים חדשים זה אפשרי. הפן השני שעל בסיס זה הקונספט הזה עובד, בבקשה, הפן השני אומר שיש לנו מערכת שנקראת המערכת הלימבית. היא נמצאת באיזשהו מקום במרכז המוח. היא לא רק אנטומית במרכז, היא גם פונקציונלית במרכז. היא לוקחת חוויות, זיכרונות, תנועות, מערכת אוטונומית, מערכת הלב, מערכת הנשימה. זה צומת שהרבה מהדברים עובדים. והם אומרים שתרגול שמתבסס על מודולציה של המערכת הלימבית, וכמו שאמרנו, המוח הוא פלסטי, יכול, בא אליי מהנדס תוכנה, יותר ציני ממהנדס תוכנה לא יכול להיות. אם זה לא קוד, מוח. היה ספקן, ובא אליי אחרי 3 חודשים, אומר, עובד לי. יש סיטואציות שאני מרגיש שאני מתחיל להרגיש את התסמונת, אני מפעיל טכניקות שתרגלתי ב-DNRS, וזה עובד לי. משהו שהוא יותר במיינסטרים זה CBT, Cognitive Behavioral Therapy, כדי לחוות את החוויה הטראומטית בצורה יותר חיובית, או בצורה שפחות תהיה נוכחת בחיים של המטופלים האלה, או טיפול רגשי, באחד על אחד. ופה אנחנו מגיעים לשאלה שלך, השיקום הפיזיקלי. אז קודם כל, זה הכי טוב, זה לא תרופות, זה לא... זה הכי טוב. זה להחזיר לגוף עבודה נכונה, תגובות נכונות, הולמות, לא מוגזמות לפה ולא מוגזמות לשם. כל ההיבטים שדיברנו עליהם, השיקום הפיזיקלי מגיב להם טוב, בשיפור ההחזר הברידי, ביצירת רפלקס הרבה יותר מתון של דופק מהיר, ויכולת ההתמודדות, ולא פחות חשוב, להחזיר את הביטחון. זה מעגל כזה. ועכשיו, זה בדיוק המקום שבו אתם נכנסים לתמונה. כשאתם תראו את התוכנית, תבינו שהיינו עושים ושולחים להם במייל את התוכנית, זה ממש ברכה לבטלה. היא מורכבת, היא לא פשוטה, אני לא מצליח להבין אותה ובוודאי לעשות אותה. ולכן אתם, זה המקום שלכם. המקום שלכם זה לקחת אנשים בסיטואציה שחודשיים שוכבים במיטה ולהביא אותם למצב כזה. היכולת שלכם לתרום בסיטואציה הזאת היא עצומה. אתם צריכים לא לפחד, כי הם ירגישו לא טוב בהתחלה, ואתם תשמעו איך לעבור אתם את השלבים הראשיים. לא לפחד, להבין, יד בוטחת, שתיקח אותם קדימה. זה אנשים צעירים בגיל 20, שעם עבודה נכונה שלכם, זה משנה חיים. משנה חיים. אני, טכנית, הדברים מורכבים. אמרתי לאלה שיש איזה רעיון, אני לא יודע איפה, איך זה יכול להתקדם, שזה באמת יוכר בביטוחים המשלימים, שבאמת לא יהיה מחסום בין אנשים כמוכם למי שצריך אתכם. אבל זה דברים שהם מעבר לכוחותיי. זה החלק שלי ביומים הזה. אז אני רוצה, הנושא פתוח לשאלות, להערות, למה שבא. כן. אתה יכול להגיד שמדיטציה יכולה לעזור? כן. סליחה? שאלו האם מדיטציה יכולה לעזור. מדיטציה יש לה השפעה מבחינת הורדת טונוס סימפתטי ידועה. הבעיה שבדברים האלה,
עד כמה, בתחומים אחרים שזה נבדק, האם זה עוזר לזמן המדיטציה קצת אחרי, אבל אז חוזרים אחורה. אז הייתי משלב את זה, במיוחד עם מישהו שמרגיש נוח במתודולוגיה הזאת. אבל לא חושב שזה יספיק של עצמו, אבל מה שקורה מאחורי זה רלוונטי לנו. כן. קודם כל, כמו שאמרתי, זה מופיע כשמצטברים עוד דברים. האם יכולים להצטבר עוד דברים? האם זה העומס שהצבא, האם זה השינוי הפיזיולוגי שהיא חוותה בצורה חדה בין סוג מסוים של התנהלות עם הגוף לסוג אחר? ולפעמים זה פשוט הצטברות של דברים. הגילאים שבדרך כלל, למרות שנולדים עם הדברים האלה, עם חלק מהם, זה גיל 15-16 עד 25, אבל זה יכול להימתח גם הרבה יותר. נשים יותר מגברים? נשים יותר מגברים. כן. גם לא רואה שכחת מה השכיחות של התסמונת? לא יודע. לא יודע, כי יש תת-אבחון, ואין מספיק מודעות. כל מי שהיה בפוץ, שמע מאיזה רופא או שתיים, הכל בראש. קודם כל זה נכון. הכל בראש. גם מי שנדבק מקורונה או לא נדבק מקורונה, זה בראש. וכל מיני מנגנונים, דרך אגב. יש, כמו שאמרתי, תת אבחון ותת מודעות. אז אני לא יכול להגיד לך, אבל בגילאים של הצבא, מאלה שעומדים במסדר ונופלים, כמעט כולם הם פוץ. ורציתי לשאול אם זה משהו שמרגע שהוא מתגלה, אז כאילו מחלים ממנו או חיים איתו פשוט? בוודאי. לרוב, עם הזמן זה עובר. אני אומר אנשים, אחרי התואר הראשון או השני, אתם כבר תהיו מאחורי זה, כשאתם מטפלים בזה. גם כי המערכת העצבים האוטונומית של עצמה, היא לא פעילה כמו שהייתם בגיל 17. אני מקווה. אבל זה משהו שלרוב, מוקל מאוד עם הטיפול, ואצל הרבה זה עובר עם הזמן, או לפחות מגיעים לאיזשהו מצב תפקודי טוב. מה רציתי לשאול? ש? תראי, התסמונות של גמישות יתר הם מולדות. התסמונות של גמישות היתר הם מולדות. יש משפחות שרואים את זה באיזשהו קלאסטר. יש לסבתא, יש לאימא, יש לבת. אני לא יודע מה הגנטיקה של זה, אבל יש משפחות שרואים את זה בצורה של קלאסטר, אבל עדיין גם מי שנולד עם זה, יותר בגיל ההתבגרות, זה יותר בא לידי ביטוי. אתה לא בהכרח שמי שיש משהו יתר נכון? בוודאי שלא. בוודאי שלא. בוודאי שלא. בוודאי שלא. רציתי לשאול, הזכרת את כל השחות הדרכים בעצם לטיפול ולנסות לווסת את התופעה, זה בטיפולי CBT ובטיפולים רגשיים, זה על מנת לנסות ולווסת את הסימפתטית, איך זה בא לידי ביטוי בפועל? זה פועל על בכמה מישורים. קודם כל כן, על ידי שיפור המודולציה הסימפתטית. הדבר השני, זה מאוד משפר את יכולות ההתמודדות. אם אתה, עד כמה אתה מאוים, עד כמה זה מנטרל אותך בתפקוד היומיומי, עד כמה זה נוכח בחיים שלך, זה כשלעצמו מחמיר את התופעה. אז כל הטיפולים ההתנהגותיים, לחוץ מעבודה, על כמו שאמרנו, על המערכות, אלה שכאמור, אצלהם זה יושב על, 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 על חוויות עבר, או פוסט-טראומה, כמו שאמרנו, רואים את זה לפעמים אצל חיילים אחרי שהם משתחררים, אז זה גם עוזר לאבד את החוויה בצורה יותר מתוקנת, כדי לא להישאר עם הפוסט-טראומה. פוסט-טראומה, אתם יודעים, זה סגה בפני עצמה. אבל גם ספורט-תרפיה לפוסט-טראומטים מאוד עוזר, אתם יודעים את זה. יודעים את זה. פעילות גופנית, מסדרת הרבה דברים שם במוח, לא רק בבייספס. שאלות? כן. שמח לשמוע כמה אתה לא היית ממליץ להתאמן עם גמישות יתר אולי, או היית ממליץ להתמנע מפעילות שלא מורה לרצינות יחסית גבוהה, כדי שהתסמונת לא תופעל את עצמה. לפי מה שאני הבנתי,
צריך לזהר, קודם כל, כמו שאומרת, אתה צריך לזהר מבחינה מפרקים בעיקר. לא צריך, המוטו שלי, לנסות ולאפשר כל מה שהבן אדם רוצה, רק לעזור לו לעשות את זה נכון. למשל, חיזוק השרירים הנכונים. אתם תשמע על התוכנית ותראה שברפרטואר שיש שם, אם אתה תרצה לעשות התאמות למתאמן או מתאמנת, שאומרים, יש לי גמישות יתר, אני רוצה לעשות ספורט, אני רוצה לעשות את זה נכון. אז אתה תבחר את התוכנית שתבנה בצורה כזאת שתעזור לפרמטרים שלא רק שלא יחשפו את התופעה, אלא אפילו ימנעו אותה. ובעצם יאפשרו לו. וזו המטרה שלנו, לאפשר איכות חיים. אז לא לאסור, אבל כן להתאים. גם שלא יהיו פריקות וגם ש... כן. יכולים להישאר אולי, אבל לא, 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 אין צורך. אני אומר, ההתערבות, גם אם זה בבירור, גם אם זה בטיפול, היא פונקציה שעד כמה התסמינים מפריעים להתנהלות התקינה של היום-יום. אם מישהו צריך, לפני שהוא קם, לשבת ולהגיד, או מודיעני או משהו אחר, או לשתות, דרך אגב, פשוט אני לא אשכח, אני תכף אמשיך לענות לך, לשתות לפני ואחרי ספורט, הכי טוב, מים נוזלים איזוטונים. רובם מגעילים, חלקם מגעילים מאוד. אבל זה ה... אז לשאלתך, לפעמים דברים בנאליים, כמו באמת הקפדה על יותר לשתות, על יותר מים איזוטונים, על יותר להימנע מפעילות מסוימת, יכול. אם אין סימפטומים שמתערבים במהלך התקין של היום יום... כי במקרה של מעיין זה היה מאוד פיצוני. בדיוק, ולכן... ולכן, שם בוודאי צריך להבחן טוב ולטפל טוב. ואנחנו נשמע בדיוק ממעיין איך את התהליך שהיא עברה, וזה עוד פעם מחזיר אותי למה שאמרתי בהתחלה, כמה אתם חשובים בסיטואציה שכזאת. מסביר להניע שאם היא לא הייתה עושה את הריצה הזו, שהייתה פשוט ממשיכה בחייה ולא היה, כאילו לא היה קורה. תאמינה. הייתה ממשיכה לרקור. הריצה הזו לא הייתה איזה משהו דרמטי מבחינת הצימון של פעילות, זה במקרה? יצא שיום אחד הייתי מבחינתי בשיא שלי קטע טוב, לא בקטע שזה היה אימון אינטנסיבי מדי, אוקיי. פשוט מנקודת המבט שלי ואיך שאני רואה את זה היום, זה ממש יום אחד, אני בשיא שלי עם האישה הכי טוב שאפשר, ויום אחרי זה זה קרה. אין שום קשר בין הדברים. אני לא יודעת, אפשר להגיד שזה קשור. לא, תראו, הרבה דברים שהם נמצאים בגוף קורים יום אחד, איך זה יכול להיות? יש לנו הסתגלות, פיצוי, הדחקה, כל מיני דברים כאלה שעוזרים לנו להתקיים עם מה שיש, עד שיש איזה קש ששובר את גב הגמל. תודה. כן. קודם כל, תודה רבה. אני רוצה לשאול שאלה שהיא קצת מעבר לעניין של כמה אנחנו חושבים. השיקום הפיזיקלי. כן. עכשיו, אתה יוצא שם שעובר את שיבה, אני לא יודע להגיד לך, אנחנו כן התחלתי עם אלה איזשהו דיאלוג, לראות איך במערכת, איך עושים את זה נכון, האם זה התנסות... יש בשיקום הלב בתל השומר, ואתם לא יודעים איזה מלחמה עוברים מי שמנסה... יש להם כבר ניסיון של כמה שנים, הם עוזרים לאנשים ליישם בתוכנית דאלאס, אבל מכיוון שהמערכת הרפואית היום מתנהלת התנהלות תאגידית, ולא איך אני עוזר למטופל שמולי, גם המערכת הצבאית, הם לא מגיעים. אבל זה יכול להיות באמת איזשהו מקום של לעזר ולשבת על הניסיון שלהם, כדי שהמיומנות שלכם תוכל לקחת משם את מה שאפשר. אנחנו מנהלים על זה דו-שיח מורכב,
מורכב, אבל שוב, גם לא רק לכם, מורכב הרבה יותר למטופלים. מתוך 10 שאנחנו מפנים, בדרך כלל אחד מצליח להתמודד עם המערכת ולקבל את התמיכה לעשות זה. אבל כן, זה כיוון שצריך ללכת אליו יותר. אתה יכול להגיד שזה כיוון שצריך ללכת אליו, אבל שהוא יקרה, זה תהליך, זה מלחמה, זה שינוי, הוא יקרה. יש פיזיותרפיסט במרכז להתרשת לתוצאה שלו, חמרו לזה פעם. יש סטופולדרט, סליחה. יש, זה נכנס, וכמה פעם לא הכניסו שיקום של ניקור וכל זה, והיום יש מחלקה של מה משאיבה. זה דברים שלוקח זמן, אבל לא חלטתם עליהם, נעשה את השינוי הזה. כן, נכון, נכון, נכון. יופי, אז תודה רבה לכם, תודה על ההקשבה.